שלום לכולם וברוכים הבאים לוובינר MATLAB Report Generator. שמי שירן גולן, אני מהנדסת אפליקציה בסיסטמטיקס בתחומים של ביג דאטה, משין לרנינג והאצת ביצועים. היום אנחנו נכיר את כלי ה-MATLAB Report Generator, אנחנו נבין מה היכולות שלו ונראה דוגמה איך להשתמש בו וליצור בעצם דוח מותאם אישית. אז בואו נתחיל בלהבין מה זה בכלל ה-MATLAB Report Generator. למעשה זהו כלי מטלבי שמאפשר, מספק לנו פונקציות ו-API'ים כדי ליצור דוחות מותאמים אישית מהאפליקציות מטלב שלנו. אנחנו יכולים ליצור דוחות בפורמטים של PDF, Word, PowerPoint ו-HTML. המטרה היא בעצם לצבור את התוצאות שלנו, אם זה פיגרים ואם זה ערכים, ולסדר אותם בצורה מותאמת אישית באיזשהו דוח שנוכל לשתף עם אחרים, לשתף עם קולגות, לשתף עם הכוחות. נוכל להשתמש בתבניות, templates מוכנות כבר של HTML ו-Word, או לבנות טמפליטים בעצמנו, במידה ויש לנו בארגון איזה שהם סטנדרטים או תבניות שראוי להשתמש בהם. אז מבחינת היכולות העיקריות, יש לנו יצירה אוטומטית של דוחות באמצעות איזשהו קוד שיוצא דוח, או באמצעות גוי, שבאמצעותו אפשר להגדיר כיצד לבנות את הדוח. תמיכה בפורמטים PDF, Word, PowerPoint ו-HTML, עבודה עם טמפליטים, כלומר תבניות מוכנות מראש, או תבניות שאנחנו בנינו, ואנחנו יכולים ליצור איזשהו flow בעצם, איזשהו רצף שבונה את הקוד לפי מה שקורה בקוד. אנחנו יכולים להשתמש ב-if, then, else ו-while, בעצם ליצור איזשהו flow, איזשהו מנגנון שבונה את הדוח שלנו בהתאם למה שקורה בקוד. אז אם נסכם את היכולות, אנחנו יכולים ליצור באמצעות קוד דוחות, באמצעות סקריפטים או פונקציות. אז בדוגמה שאתם רואים כאן, יש לנו איזשהו סקריפט. שימו לב שתמיד יהיה צורך ליצור אימפורט של הדום, שאנחנו כבר נכיר אותו יותר טוב. ואנחנו ניצור דוקיומנט, אז D שווה דוקיומנט, ומכאן אני משתמשת בעצם במילים של רצף קוד, כמו for ו-if, ואני יכולה להגדיר את הבנייה של הקוד. אז אפשר לראות כאן פונקציות כמו heading, table, append ו-rptview. כלומר, report view, בעצם לפתוח ולראות את הריפורט מתוך המטלב. אז זו ככה דוגמה לאיך קוד שבאמצעותו אנחנו בונים דוח בצורה תוכנתית נראה. אנחנו יכולים ליצור דוחות באמצעות תבניות, טמפליטים. אז זה יכול להיות טמפליט שכבר קיים במייקרוסופט וורד או ב-HTML, יש בתוכנות כבר טמפליטים מוכנים שאפשר להשתמש בהם או ליצור בעצמנו דוחות, ליצור סליחה תבניות. אז למשל אפשר ליצור תבנית בוורד ולהגדיר רצף של חורים, בעצם אזורים בדוח שבהם אנחנו רוצים להכניס את המידע שלנו. אז בדוגמה הזו אפשר לראות יצירה של הול באמצעות הוורד, הולכים לדיזיין מוד, ויוצרים באמצעות התפריט מספר חורים בעיצובים שונים לפי מה שאנחנו רוצים. לאחר מכן, בקוד המטלבי אנחנו יוצרים כתיבה לתוך החורים. אז אנחנו למעשה משתמשים בפונקציה שנקראת move to next hole. אנחנו יכולים לאתר את המקומות המתאימים בדוח ולהכניס את המידע הרלוונטי לשם, ככה שהתוצאה הסופית תהיה הדוח עם הנתונים שלנו בצורה שבה הגדרנו אותו. עבור PowerPoint אפשר להשתמש בפונקציות כמו Add Slides ו-Replace Content ו-Title, ובעצם ככה להוסיף ולעצב את השקפים שלנו ב-PowerPoint מתוך המטלב באמצעות הקוד ובאמצעות מידע שאנחנו רוצים להשתמש בו במטלב. אז ה-Dynamic Reporting זה בעצם אותו תהליך שבו אנחנו משתמשים ב-if, while, for ובמילות קוד שמגדירות את ה-flow של הקוד כדי לייצר את הדוח בצורה המותאמת לנו. ועכשיו אנחנו נראה דוגמה במטלאב שבה אנחנו נשתמש בדום API, זה נקרא Document Object Model API, הוא בעצם הכלי שעוזר לנו לכתוב קוד שיוצר דוח. המטרה היא באמת ליצור איזשהו פורמט ספציפי לפי דרישות רצויות באופן מתוחכם, וככה בעצם לשלב את התוכנת מטלאב שלנו ואת האפליקציה שאנחנו מריצים עם יצירה של דוח. אז בואו נעבור למטלאב.
אז כמו שאפשר לראות בשורה הראשונה אני באמת משתמשת באימפורט, כלומר כדי להשתמש ביכולות של ה-report generator אני צריכה להשתמש באיזשהו יבוא של הדום הזה, של ה-API, אז אני עושה אימפורט למטלאב report generator dot dom dot כוכבית, בעצם כל הפונקציות ששייכות לדום, אני מייבאת אותם כדי שאני אוכל להשתמש בהם. לאחר מכן אני רוצה להגדיר את סוג הריפורט שאני רוצה לייצר, במקרה הזה אני רוצה לייצר PDF, ואני משתמשת במילה document כדי ליצור document חדש. אז אני אראה שבworkspace נוצר לי למעשה אובייקט שנקרא document, שעליו אני הולכת לבצע כל מיני מניפולציות. הדבר הראשון שבעצם עשיתי כאן זה append, הוספתי את הטקסט hello world ל-my doc. אני יכולה להגדיר את הגבולות של אותו document באמצעות current page layout, page margins, וכאן אני יכולה לשלוט בעצם בכל הגבולות, במקרה הזה שיניתי רק את הטופ. הגדרתי אותו להיות 0 מילימטר, כלומר אני לא רוצה שיהיה לי גבולות עליונים בדוק. אני יכולה להוסיף פסגאות באמצעות המילה paragraph, אני אערוך את האובייקט שקיבלתי, את P1 הוא אובייקט של פסקה, אני אערוך אותו ככה שהטקסט בפסקה יהיה בולד, ואני אבצע append בחזרה ל-MyDoc. כלומר אני ממשיכה ועורכת את MyDoc, את הדוקיומנט שלי, אפשר לראות אותו פה. בשלב הבא אני רוצה להוסיף לינקים, אז אני מגדירה את הלינק באמצעות external link, אני יוצרת פרגרף שבה אני מכניסה את לינק, מגדירה את ה-background, שוב משתמשת באובייקט הפעם P2 כדי לשנות את המאפיינים שלו, ושוב אני אעשה append. אז אפשר לראות איך האובייקט של document נראה, יש לי כאן די הרבה מידע, החל מהטייפ עד ל-children, זאת אומרת האובייקטים שמשויכים תחת אותו document, את ה-path של הטמפלייט, את ה-output path, איזה סוג של package, יש לי single file במקרה הזה, ובכל זה אני יכולה לשלוט. בואו נוסיף גם תמונה לקובץ שלנו, אז אני אצור פאראגרף חדש ואני אוסיף אותו לדוק. אני אצור כאן איזשהו פלוט ואשמור אותו פשוט על ידי פונקציית סינוס, יצרתי פלוט ואני משתמשת ב-save as כדי לשמור את התמונה הזו. עכשיו אני אטען אותה באמצעות image, זו מילה מתוך ה-API, ואני אגדיר בסטייל שלה שאני רוצה שהיא תהיה scaled, כלומר שהיא תתאים בגודל שלה ל-image, למעשה לאזור בריפורט שבו אני שמה אותה, ואני אעשה שוב append ל-MyDoc. אני יכולה לראות שאפשר ממש לשלוט כאן בגדלים, okay, יש לי אופציה להגדיר גדלים בפיקסלים, סנטימטרים, אינצ'ים, מילימטרים, ובמקרה הזה אני רוצה להכניס את התמונה לתוך טבלה. אז אני אשתמש בטייבל, אני אגדיר את המאפיינים של אותה טבלה, אם זה הרוחב, הסוג של הקו בגבולות של הטבלה, הרוחב של כל אחת מהעמודות, במקרה הזה השתמשתי בסנטימטרים, אוקיי? אז אפשר להשתמש בסנטימטרים וגם באופציות אחרות אם אנחנו רוצים, ואת כל הדבר הזה, את הטייבל וגם את האימג' אני בעצם מכניסה לתוך הריפורט באמצעות המילה append. אפשר לראות את התמונה שבעצם רציתי להוסיף, היא נמצאת כאן, כן, אנחנו נראה אותה כשנפתח את הדוח שקיבלנו. אז אני בעצם סיימתי לערוך את הדוח ואני אשתמשת ב-close כדי לסגור אותו, אני אשתמש ב-report RPT view כדי להציג את הדוח שקיבלתי. כן, אז אפשר לראות שקיבלתי כאן קובץ PDF שבדיוק מכיל את מה שרציתי. החל מ-Hello World שכתבנו בהתחלה, פאראגרף בצבע בולד, לינק לאתר של MathWorks, את התמונה שהוספתי, את הטבלה עם התמונה שהוספתי, שימו לב שכאן שלטתי ממש ברוחב העמודות, בחרתי שזה יהיה בערך שני שליש, ובצד ימין הוספתי גם טקסט בעמודה הימנית של הטבלה. אז ככה נראה הדוח שיצרתי.
בואו נסתכל רגע על ה-documentation ונראה איזה דברים יש לנו ב-report generator שאפשר להשתמש בהם. אז אפשר לראות שיש פה הרבה מאוד יכולות, החל מ-titles, כותרות ל-chapterים וסקשנים ופסקאות וסוגים שונים של כותרות. בעצם כל אובייקט אפשרי שאני יכולה להשתמש בו במצב שבו אני מעצבת דוח. אז יש פה באמת הרבה מאוד דברים, אפשר לראות שזה מחולק כאן לנושאים, יש לי כותרות, צ'פטרים, תמונות ופיגרים ומשוואות, נאמברינג, לינקים, וככה הרשימה ממשיכה וממשיכה. אז את כל זה אתם יכולים למצוא בדוקומנטיישן כדי לדעת איך להשתמש ולראות גם דוגמאות לזה. מעבר למה שראינו פה, שזה בעצם להשתמש בקוד כדי ליצור את הדוח, יש לנו גם אפ, Report Explorer App. אוקיי, אז אני אפתח את הדבר הזה. האפ נראה כך, אני בעצם יכולה להוסיף לריפורט שלי איזה אלמנטים שאני רוצה. אז אני בעצם יצרתי כאן New Report File, וכאן אני יכולה בעצם להגדיר את כל המאפיינים של הריפורט ולהתחיל לבנות אותו באמצעות איזשהו ארסנל יכולות שיש לי כאן בתוך הגוי. אז זו גם גישה, אפשר להשתמש בעצם בגוי כדי לבצע את היצירה של הדוח, ואחר כך גם ליצור מזה קוד מטלבי שעושה את אותו דבר. Okay, כלומר אנחנו מגדירים את הבנייה של הריפורט באמצעות הגוי ואחר כך יוצרים קוד מטלבי שעושה את זה. אז זו דרך אחת, דרך שנייה היא פשוט מראש להשתמש בקוד ולהשתמש בכל אותם פונקציות ששייכות ל-API. אז אלה שתי הגישות לבנייה של ריפורט. אז בואו נסכם בעצם מה ראינו בוובינר הזה. ראינו שאפשר לעצב באופן אוטומטי דוחות מתוך האפליקציות מטלאב שלנו, אפשר לעשות את זה באמצעות הקוד, אפשר לעשות את זה באמצעות גוי, אפשר ליצור PDF, Word, PowerPoint או HTML, להשתמש בתבניות מוכנות מראש או שאנחנו הכנו שמתאימות לצרכים של הארגון שלנו, בעצם לשלוט במה ייכנס לדוח ובאיזה אזור בדוח. אז זהו להיום, מקווה שלמדתם קצת על המטלאב ריפורט ג'נרטור ותוכלו להשתמש בו בעתיד.